פרשת לך לך, מצווה הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו להתנתק מארצו, ממולדתו ומבית אביו, וללכת לארץ ישראל. זו ההתגלות הראשונה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. זו המצווה הראשונה שהוא מצטווה. עוד לפני מצוות ברית מילה, שאליה הוא מצטווה 24 שנה מאוחר יותר, בגיל 99. מה זה בא ללמד? את החשיבות המיוחדת של ארץ ישראל בתורת ישראל. זאת הפלטפורמה של כל התורה. ולא ניכנס כרגע להעריך בדברים שכתב רמב"ן בפרשת החמות, שלמעשה כל המצוות ניתנו במקור רק בארץ ישראל. ורק כדי שלא תשתכח תורה מישראל, נצטוו לקיים אותה גם מחוץ לארץ. עד כדי כך. והוא מסביר זאת באריכות גדולה שם. אחרי שאקדמי בחורה עשרות עשרות שנים את נאמנותו של אברהם לאלוקים, אז הוא מצווה אותו ללכת לארץ ישראל. אברהם מגיל שלוש התחיל לחקור את האמונה, ובגיל ארבעים, כמו שכותב הרמב״ם, הגיע למסקנה הסופית אין עוד מלבדו. ואז עוד שלושים וחמש שנה הוא נמצא בחוץ לארץ. ואנחנו אומרים כל בוקר, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. רק אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו לארץ ישראל. למה באמת? למה הקדוש ברוך הוא שלח את אברהם דווקא לארץ ישראל? טוב, בוא נאמר הוא רצה להרחיק אותו מכל עובדי עבודה זרה וארם נהריים. למה לא דווקא לשם? ארץ ישראל הייתה מיושבת על ידי הכנענים, היא לא הייתה ריקה. צריכה לשלוח אותו לאיזה מקום ריק, לאוגנדה. מסביר רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, מפני שנבואה יכולה להתקבל רק בארץ ישראל. גמרא כתוב שכל הנביאים יהיו בארץ ישראל, חוץ מפעמיים משה במצרים ויחזקאל בבבל, כדי להביא את היהודים לארץ ישראל. אבל חוץ מזה, אם נשתמש בשפה של ימינו, התדר של הנבואה מגיע רק לארץ ישראל. ולכן, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, מכיוון שאנחנו אמורים לעמוד בדיאלוג כל השנים, אתה הנביא, אז תלך לארץ ישראל, כי רק שם תוכל לקבל את הנבואה. כך מסביר בריחות בספר הכוזרים. בברית בין הבתרים, כתוב בתורה, ביום ההוא קראת השם את השמת אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. לזרעך. שם הקדוש ברוך הוא. נותן לאברהם את ההבטחה הראשונה שארץ ישראל תהיה רק לזרעו של אברהם. פעם באחת ההרצאות שלי קם איזה ערבי אחד אחר כך ושאל למה לא מגיע חצי מהארץ גם לשמעאל? אנחנו מאמינים בקוראן כך הוא אמר, שאלוקים נתן לאברהם את הארץ, אבל לאברהם היו שני בנים. שאלה טובה אמרתי לו, השאלה שלך כבר שאלו חז"ל. והתשובה שנתנו היא, כתוב בתורה כי ביצחק יקרא לך זרע, ביצחק ולא בישמעאל. ולהבדיל, גם במושבים יש מושג נקרא בן ממשיך. האבא הוא זה שמחליט למי לתת את היחידה, את המשק. אם כן, הקדוש ברוך הוא מודיע שהיורש של ארץ ישראל יהיה יצחק, וכמובן לא היה לו מה לענות. מה קורה לזרעך? לזרעך נתתי. הרי בפרי בין הבדרים עוד לא היה לו ילדים. עונה רש"י, אמירתו של הקדוש ברוך הוא כאילו עשויה. כלומר זאת הבטחה שאין לפקפק בקיומה, קיבלת עכשיו מזומן על השולחן. לא צ'קים, לא שיקים זכויים. לזערך נתתי. זה שולחה ברמה שאין לערער אחר וככה אנחנו אומרים כל בוקר. שקראת את אברהם ושבועתו ליצחק ועמידה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ קנען חבל נחלתכם. כן, הפרשה שלנו באה ומורה איך התחיל כל העניין. איך התחיל כל העניין. עוד בטרם היו יהודים, עוד לא היה לאברהם שום ילדים, לא ישמעאל, כבר הוא קיבל את ארץ ישראל. ארץ ישראל מראשית היות ישראל היא שלו. והתורה מתחילה בראשית ברא אלוקים, ובא רש"י עם הקושייה המפורסמת שלו, למה התחיל בראשית? הלא היה צריך להתחיל מהמצוות, מפרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים, אלא כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. כך אומר רש"י. שבעתיד יאמרו לכם הגויים, גזלנים אתם. גזלתם את האדמה של הכנענים. ארץ שבע עמים. אז מה תגידו להם? אלוקים ברא את העולם, הוא הבעל הבית, אז הוא נתן לתקופה מסוימת לכנענים, עכשיו אנחנו, כמו אדם שמשכיר דירה, בזכותו לומר לסוחר הנוכחי, בבקשה, עם תום החוזה תפנה את הדירה, אני רוצה להכניס מישהו אחר. מה אנחנו רואים מכאן? שבמילה הראשונה בתורה מוזכרת ארץ ישראל. רש"י אומר כל מה שהתחיל לי בראשית זה מסיבה אחת. כל ילד יהודי עוד לפני שהוא יודע מה זה שבת וכל המצוות החשובות מאוד הוא כבר למד ברש"י שארץ ישראל זה שלנו מי בראשית? ככה הוא למד. וכבר למד אותו ילד בן שלוש, בן ארבע, חמש, הכי הרבה, שהגויים יטענו נגדנו גזלנים מתים. וכבר אתה לומד מה תענה לאותם גויים. ולכן בכל... ההיסטוריה שלנו, שרובה היא לא בארץ ישראל. אלפיים שנות גלות. ואני כבר לא מדבר על גלות מצרים, בגלויות אחרות. יהודי שהצליח להשיג קצת אדמה מארץ ישראל, קצת ככה, שמר את זה יותר מיהלום. כי את אותה אדמה של ארץ ישראל שמו לו על העיניים בקבר ששמו אותו. בכל תפוצות ישראל. בכל תפוצות ישראל. הרבי מיצאנס כותב בספר שלו, מדרשות, שאבא שלו הצליח לקבל בקבוקון קטן כזה של שמן מארץ ישראל. שמן מזיתים של ארץ ישראל. ומזה הוא היה שם טיפה אחת בכל סעודת מצווה, היה שם טיפה אחת מהשמן הזה של ארץ ישראל. אתם מבינים? גם כשאדם מת, עד היום, איך קוברים אותו? בכל מקום בעולם. המת שוכב בקבר עם הרגליים לארץ ישראל. יהיה. Yeah. זמן תהיה תחיית המתים וכבר עכשיו אותה אמונה הוא נטמן איתה עם הרגליים הוא ילך לארץ ישראל. אני כבר לא מדבר על התפילות שכל יהודי בכל כדור הארץ מכוון פניו לארץ ישראל. זה אני מבין את הסיבה כמו שכתוב שהשער של התפילות זה בהר הבית. כל התפילות זורמות מכל העולם ושם הכבל הראשי. שם עולות התפילות, זה הסולם שראה יעקב, סולם מוצב ארצה ראשו מגיע השמיים. אבל בקבר מה זה משנה שאין יחבאן אדם שוחד? כן, זה משנה. ולפי זה אנחנו יודעים לזהות בית קברות עד היום אם זה של יהודים או של גויים. מסתכלים לאן הרגליים מכוונות. בכל אחת מהתפילות מזכירים את ירושלים, מזכירים את ארץ ישראל. וכאן קורה דבר, אם זה לא היה עצוב זה היה מצחיק. קמו הרפורמים לפני 200 שנה ואמרו בואו חבל על הזמן אנחנו לארץ ישראל לא נחזור יותר זה דמיונות מה נחזור לאיזה אסיה? מחקו את ארץ ישראל מכלול הסידורים מחקו את השפה העברית בגרמניה סידורים בגרמנית באמריקה באנגלית עקרו את ארץ ישראל ואת ירושלים בצורה טוטאלית. מה הם חרטו על עצמם? ברלין זה ירושלים, פרנקפורט זה ירושלים. תחליפים. אמרתי, אם זה לא היה עצוב זה היה מצחיק. אנחנו! היהודים האורתודוקסים, החרדים בכל מקום, המשיכו להגיד תחת כל חופה, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. אנחנו נשאנו את ירושלים בליבנו. מה קרה עכשיו? אנחנו נקראים לא ציונים, אנטי-ציונים. הרפורמים האלה עכשיו תביא מקום על יד הקוטג. אין לכם בושה? אה? הרי הרקתם עליו. ככה זה. אז הרפורמים שבאים כל הכסף ונותנים למי שצריך, הם נקראים ציונים. והבג"ץ לצידם, והממשלה לצידם, הכול. ואנחנו לא ציונים. נו. כתבו קדמונים, שכל דברי רש"י ברוח הקודש נאמרו. ולא איזה סתם פרשן. ואני אתן לכם עוד ומופת. רש"י טוען כמה פעמים, אני לא באתי לפרש לה פשוטו של מקרא. זהו, לא פלפולים ולא פילוסופיות. אז תגידו לי אתם. מתי שרש"י כתב את הפירוש לפני 900 שנה? האם היה מישהו שאמר עלינו ליסטים אתם? א', לא גרנו בארץ ישראל, ב', גם המוסלמים וגם הנוצרים מאמינים בתנ״ך. אז הם מאמינים שהארץ ניתנה לנו. אז מה רש"י בתחילת תחומה בא לספר לנו שבזמן שישוע יבוא לארץ ישראל, אז יגידו כולם, ליטים אתם, אז תגידו להם בראשית ברח. הם לא מאמינים בחברה תלך בראשית ברח. בזמן ישוע כולם היו עובדי עבודה זרה. לא מאמינים ולא באלוקים ולא בכלום. מה רואים אתם? את מה שרואים היום. לכן רש"י כותב ברוח הקודש. היום, אולי הדבר היחיד שיש בעולם, באו"ם, קונצנזוס, שארץ ישראל זה לא שלנו. ארץ ישראל זה לא שלנו. ולא סתם בורים קושי או מרצות, האו"ם, לא סתם, אונסקו, זה נקרא הוועדה באו"ם של התרבות, של המדע, אונסק"ו קיבל החלטה שארץ ישראל זה לא של היהודים, הם גזלו אותם הערבים. אז אתם רואים את שרש"י כתב ברוח קודש, יבוא יום וכולם יגידו שאתם ליסטים, גזלתם את האדמה מערבית. גם עכשיו, לפני שבועיים. 130 ארצות, הסבירו כולם באספה הכללית של האו"ם שארץ ישראל זה לא שלנו. בלי סטימה. מה היום הצרה? לצערנו הרבה יהודים מאמינים בזה. אני כבר לא מדבר על רפורמים באמריקה, אני מדבר כאן על ישראלים, מלח הארץ. העולם עבר תהפוכות, מי שקצת למד היסטוריה יודע מה זה נדידת העמים. אלה שגרים היום בטורקיה הם לא טורקים. אלה ביוון הם לא יוונים. אלה באיטליה הם לא רומאים. אלה עמים אחרים שבאו ודחפו אחד את השני. קוראים לזה נדידת העמים. נו, אז מישהו אומר להם גזלנים אתם? אמריקאים באו מאירופה, מאנגליה, צרפת, מאיפה הם הגיעו בכלל? מרד. פלשו לאדמה לא שלהם. שם היו גרים עמים מי יודע כמה מאות שנים, שמכנים אותם אינדיאנים. כי בטעות, קולומבוס, שעכשיו, לאחרונה, הוכח בצורה... בוודאי שהוא היה יהודי. כשקולומבוס חשב שזה הודו, אז הוא קרא להם אינדיאנים, הודים. לא משנה מה, בקיצר, אז מישהו טוען היום על אמריקאים גזלנים אתם? אותם אמריקאים וכדומה וכדומה, באים ובטיחים בהם גזלנים אתם? מה שהם אומרים לנו? לא. לא, כי ככה זה הכלל בעולם. בעולם שולט הכוח מאז ומעולם, מאז שקין דרגת <laughs> אבל, ממשיכים להרוג. למי שיש לו כוח חזק והורג יותר אנשים, הוא שולט על המקום. ואף אחד לא בא בטענה של גזלנים. זה טבעו של עולם. חוץ מאשר אנחנו. אנחנו הליסטים היחידים. האומה היחידה שטוענים עליה שהיא גנבה ארץ, ולא לפני שלושת אלפים שנה לעכשיו, זה אנחנו. נו, אז אתם רואים שרש"י דיבר ברוח הקודש. הייתה תקופה ארוכה, שהייתי הולך כאן, להר גילה, ברגיל לא יש בית ספר ללימודי שדה, חברה להגנת הטבע. שם מביאים קורסים על ענייני ארץ ישראל. אז יום אחד התכספו אליי, אולי אתה מבוא, מוכן לבוא לתת הרצאה לארץ ישראל בתפיסה החרדית. אמרתי <תפיסה> לו אין תפיסה חרדית. יש תפיסה יהודית, מה זה חרדית? <תפיסה> <חרדית>, <תפיסה> <חרדית> משתורה, נביאים, כתובים, משנה, הכל שארץ ישראל עוברת שם מחוט לחוט. טוב, לא חשוב איך תקרא לזה. ואז אמרתי, ארץ ישראל היא שלנו לא בגלל בלפור ואפילו לא בגלל אייסרסס, כ"ט בנובמבר 47. לא. היא שלנו בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן אותו לאברהם. שקראת תברם משפטו ליצחק, זה, זה הסיבה. ולמען האמת, אמר את זה גם בן גוריון. כשהוקמה ועדה על ידי הבריטים לבדוק כמה יהודים מותר להביא לארץ ישראל, קראו לה ועדת פיל, ועדה בראשות לורד, לורד פיל. והגיעו הערבים וטענו שהם כבר יושבים כאן 1200 שנה ופתאום הגיעו היהודים עכשיו, הציונים. אז יש לי את הפרוטוקולים שלי, שמו ספר פרוטוקולים של ועדת פיל. שאלה הלאה, לא פיל את בן גוריון. נו, מה אתה עונה לטענות של ערבים? הם גרים כאן 1200 שנה ואתם באים עכשיו ומתחילים לגרש אותם. עיניין לו בן גוריון שפיקח היה, המנדט שלנו על ארץ ישראל זה הבייבל, התנ״ך. ולא פיל שתק, כי הוא היה נוצרי, הוא מבין, לא יכול להגיד שלא. אני חוזר ואומר תמיד, אם לכל המשא ומתנים היו שולחים רבנים, הכל היה נראה אחרת. במקום לאוסלו ולמדריד, מי שזומר לו המילים האלה משהו. לא איזה פוליטיקאי או איזה ראש שב"כ או כל מיני כאלה, אכיפה אחרת. הכל היה נגמר אחרת. אם הטיעון הוא ברמה דתית, לקה למיפרח. ופעם נוכח בהרצאה, גם הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, כשדיברתי איזה, אמרתי, אם היו שולחים את כבוד הרב הראשי למשא ומתן עם הערבים, הכל היה נראה אחרת. אז אחרי ההרצאה אמרו לי, תשמע, גם אני חושב כמוך. ואני אמרתי, זה בחוג לתנ"ך בבית של ביבי. כך הוא אומר. הוא, הייתה לו הרצאה, פתחו חוג אצל ביבי, אז, לפני כמה שנים, אנחנו הזמינו אותו להרצאה, וזה מה שאמרנו. יכולים אנשים לבוא ולומר שאני סתם אספר סיפורים ודמיונות אבל אני אראה לכם כרגע עובדות העולה החדש הראשון היה רמב"ן שבא לכאן לפני יותר מ-750 שנה מרומו של עולם בספרד ראש עולם התורה בנגלה נגלה ובה נסתר שלא קם כמוהו שהוא כותב, באיגרת, כשהוא הגיע לארץ ישראל, לירושלים עיר הקודש, לא היה לו מניין. בשבת לפעמים היה. הגיע יהודי מאיזה כפר כאן, יהודי מכפר שם, ונהיה מניין. שתבינו. תבינו. לפני כמה שנים, עשו שלטים גדולים ענקים על אוטובוסים. החילונים הקימו את המדינה והחרדים גנבו אותה. אתם הקמתם? איפה הייתם? את הכל כאן הקימו יהודים גדולי תורה ויראה בדם ובזיעה. צפת חרבה ארבע פעמים ברעידות אדמה. נהרגו אלפים, אף אחד מהם לא עזב את הארץ. שלב אחרי שלב. גם ההתיישבות החקלאית, הם ניסו להלביש עלינו תיקים וזה לא נושא להרחיב השם. שאנחנו היינו כאן קבצנים, אוכלי לחם חסד קראו לזה יהודי החלוקה היישוב הישן והכל היה שקר. היסטוריונים מודרניים הוכיחו הכל שקר. אחוז היהודים שעבדו אז ואני מדבר לפני 200 ו-300 ו-150 שנה היה יותר גבוה מאחוז שעובדים היום. מחקרים, משמות. עם פרטים של המס הכנסה של העותמנים, של הבריטים, של הכול. גם ההתיישבות החקלאית, גם היא הוקמה רק על ידי חרדים. אוהדים שבאו מרוסיה, מרומניה, מתוך כוונה לאבד את האדמה כדי לקיים את המצוות התלויות בארץ. לא בגלל פוגרומים כמו שלימדו אותנו בבית ספר, זה לא נכון. כל ההיסטוריה של אימדו אותה אבל כל היא שקר. זאת היסטוריה בולשוויקית, קומוניסטית. תחילת שנות התשעים אני הקמתי אולפנים שבה גל העלייה הגדול מרוסיה. אז הייתה אצלי באולפן, זה, היום, זה היה האולפן הכי גדול בארץ, המנהל היה הרב ניסן קפלן. אישה אחת שעבדה בספרייה הלאומית של מוסקבה. הרוס, והיא סיפרה לי בעצמה. כל פעם שהתחלף מזכיר המפלגה הקומוניסטית, זה מזכיר, זה הדיקטטור שהיה של הקומוניסטים, אז באו אליה על לספרייה, אספו בערך אלף ספרים. ויחזירו אחרי כמה חודשים, תלשו איזה 20-30 דף ושתלו 20-30 דף חדשים. קוראים לזה שכתוב ההיסטוריה. לפני כן, המזכיר הקודם של המפלגה היה אלוהים, עכשיו התחלף אלוהים חדש. זה מה שקורה גם כאן. המושבות הראשונות, עקרון, ראש פינה, יסוד המעלה, פתח תקווה, מזכירת בתיה ועוד. נכון, ודחישו כולם אנשים דתיים, חרדים. אז הם יספרו שהחילונים יקימו את המדינה. אבל באותם מאות שנה חיו מערבים באחווה ורעות, בשלום. לא הייתה שום אנטישמיות, לא הייתה שום לאומנות ערבית, לא הייתה קיימת. ואני אומר לכם את הכל, מי שרוצה אני אראה לו את החומר, מספרים של היסטוריונים חילונים אנטי דתיים. זה היה דבר כזה. מוסכם על כולם שהמלחמה עם הערבים מתחילה ב-1905. כשהגיע גל ההגירה הראשון של הנוער הבולשביקי הקומוניסטי. ולמה הם באו? בא? לא כדי לקיים מצוות התלויות בארץ. כי הם עשו את המהפכה הקומוניסטית הראשונה ברוסיה. והצער שטף אותה בדם, נהרות של דם. וכותב בן גוריון ביומן שלו, לישראל עלו עשרים אלף חבר'ה צעירים מרוסיה, בגלל שהם היו שם וונטד, מבוקשים. בארץ נשארו תשעת אלפים ולאמריקה נסעו תשעת אלפים, מכאן עברו לאמריקה והם הקימו את תנועת הפועלים האמריקאית. הם תכננו להקים כאן מדינה קומוניסטית. ולכן אמרתי לכם, מי שרוצה נראה לו את כל החומר, כל הספר למה, למה התחיל סרסוך עם הערבים? כי הם התחילו להיות כאן חיי פריצות, חיי כפירה, חיי הוללות. ולכן הערבים התקוממו כנגדם. הם ראו בהם אז ועוד יותר היום. נטע זר. אם מישהו מכם שמע פעם את נסראללה, אם מישהו מכם שמע פעם את החיה השנייה, סנואר, או את הרוחני, חמני, אני יודע קוראים להם שם. הם אומרים גלוי. אנחנו נעקור את הכופרים הציונים. הם אף פעם לא השמיטו את המילה הזאת, הכופרים. זאת מלחמת דת. זו לא מלחמה מדינית. אותי, אתכם, לדעו בבית ספר, הם רוצים את השטחים שלהם. לקחנו להם. זה גם נכון, וזה לא האמת. אני גם האמנתי בזה, שלא תהיה טוב. אבל כשהתחיל העסק עם איראן, שאלתי סליחה, לאיראן לא לקחנו כלום. איראן רחוקה מאיתנו אלף קילומטר. מדינה ענקית, פי שמונים מישראל, מה יש להם כנגדנו? ואז התחלתי ללמוד את הנושא לעומק, וראיתי את זה. כל אותם אנשים שבאו ואמרו שמגיע להם לגור כאן, אבל לא הסתמכו על התורה, לא על אברהם, לא על יצחק וכל יעקב, אז ראו בהם מערבים פולשים. פולשים אירופאים שבאים כאן לפלוש לתוך הטריטוריה של הערבים. הם התחילו את האש. הם התחילו את הסכסוך. בהרבה רמות. גם ברמה תרבותית, גם בדרמה דתית. דברים ראשונם ברמה של צניעות. הערבי הורג את הבת שלו על כבוד המשפחה. ופתאום ראו חברה, הם טענו, אתם תרשו לנו את הנוער. ויש הרבה דברים שאני לא יכול להגיד בערבים גם. לא יכול. אבל יש על זה מסמכים, כתוב. השתירו את זה, תראו את זה. באו לארץ אמרו שלמה היו פוגרומים באירופה כי אנחנו לא בארץ ישראל. באו לארץ ישראל נהרגו כאן הרבה יותר מאשר בכל הפוגרומים. אתם יודעים את זה? אז החליטו שלא לקרוא לזה פוגרום מאות מאורעות. מאות תרפ מאורעות תרפ א' עוד השתמשו אז בתאריך יהודי. לא כמו היום. לא, אין לא בעיה. מאורעות תרפ"ט, מאורעות. לא, לא פוגרמים, לא פוגרמים. אבל זה מה שהיה. אז אנחנו רואים בעליל. כל זמן שחיו 600 שנה כאן יהודים שהסתמכו על זכות אבות. לא על נחלת אבות כמו שהלאומנים המציאו את המילה הזאת, נחלת אבות. אין מושג בהיסטוריה נחלת אבות. יש זכות אבות, זכות אברהם, יצחק ויעקב. כמו זה חיו כאן אנשים שהסתמכו על חוט אבות, היה שלום מערבים. זכות האבות עמדה לנו. ומביא גואל לבני בניהם. למאשמו בעבר אבל לצערנו ולאסוננו חינכו כאן את הנוער לא על, על אברהם לא אשחק ליעקב על אתאיזם מוחלט תצאו לרחוב ותשאלו אתאיזם מוחלט לא אחר מאשר אבא אבן שהיה כאן שר החינוך לפני זה שגריר באו"ם אחרי זה שר חוץ סגן ראש ממשלה, מה שאתם רוצים. עד שרבין לא נתן לו מקום בממשלה, ואז הוא החליט לרדת למנהטן. הוא אמר שארץ ישראל זה זה לא מקום בשביל אדם ברמה שלו, זה מקום פרומטיבי. אז הוא עובר לרומו של עולם מנהטן. אבל לפני זה הוא השאיר לנו ירושה שאתם בטח לא יודעים. לפני שהוא עזב כאן את הארץ, הוא הסריט סדרה ארוכה ששודרה בטלוויזיה ותורגמה ל-70 שפות. ושם הוא טוען אין עם יהודי בכלל. המילה אבירו בשפה הכנענית העתיקה זה פליט. קמה קבוצה של כנענים שנודו על ידי החברה וקראו להם פליטים והם הלכו לאיזה מקום במדבר סיני והקימו לשם איזה שבט. לא היה לא אברהם, לא יצחק, זה, זה מיתוס קדום, אתם יודעים מה זה מיתוס, אפוס קדום, כל מיני מילים. זה סדרת טלוויזיונית שהוא, שר החינוך. וכך מתחנכים, אתם יודעים, הרי כולכם באתם בתי ספר חילוניים. לא עד היום כולם. לא זכות אבות, ולא אבות, ולא כלום. אז מה הפלא שהנוער הכי טוב עוזב תרס? יש קרוב לשני מיליון ישראלים בחוץ לארץ, מלח הארץ. ואני לא מאשים אותם. אני עשיתי בשנת תשעים ושתיים, הסמינר, לא, לא, זה היה לפני זה. זה היה שמונים ושש. הסמינר הראשון לעולים מרוסיה, אני לא יודע רוסית. רוסיה. ותמרצים. ואנשים שכבר היו בארץ כמה שנים. ואז בדפי משוב בסוף הסמינר כתבו לאנשים. אנחנו בטוחים שאם העולים מרוסיה היו יודעים שיש לנו זיקה לארץ, הם היו נשארים כאן. אבל חינכו אותנו, את כולנו, שהרצל אמר לבוא לכאן, הוא בעצמו לא בא. אף אחד מראשי הציונות לא עלה לארץ ישראל. אף אחד. לא שלנוב, לא לילינבלום ועוד כל מיני שמות שלא אמרו לכם כלום. בשנת החמישים למדינה חיפשו כאן את הילדים של ראשי הממשלה, בן גוריו, גולדה מאיר, כל הגווארדיה, לא מצאו אחד בארץ. כולם ירדו. כי הם למדו עד שבאו לכאן בגלל הפוגרומים, אז כאן הייתה איזה לגנדה, כזאת אגדה. שהרבה שנים חיפשו מי המציא אותה. והסיסמה הזאת הייתה ככה, תקשיבו. ארץ ללא עם, אומר ארץ ישראל, לעם ללא ארץ. וזה בכלל לא נכון היה, אבל לא חשוב. בסוף מצאו שאיזה משורר בריטי הוא המציא את זה. היו כאן אז כבר 600 אלף ערבים. אז הם מראים... אז היום אנחנו לנסוע לאמריקה, לאנגליה, לבלגיה, בשביל מה אני אהיה כאן? קראו לזה עד מקלט לילה, מי שקצת יודע את הולדות הציונות. אבל אנחנו לא בגלל זה באנו. ולא בגלל זה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים כי זאת ארץ השם. ארץ אשר עיני אלוקיך באה מראשית שנה ועד אחרית שנה. ארץ הקודש. ב-48', לכם תשחררו, 40 אלף. זה המון אז במספרים של אז, מירושלים, מרחביה, מטלביה ברחו לתל אביב. אבל אלה שגרו על הגבול, כן זה הנטור קרתא, זה המאה שערים, כולם, אף אחד לא עזב. נפצעו בהפגזות של הערבים, נהרגו ונשארו במקום, לא ברחו למה? כי זה בא מתוך אמונה. המציאות, לך לך. יחד הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אשר בפרשה, לך לך מארצך. אל הארץ אשר הרקע, היא ארץ הקודש. גם הגויים קוראים לכך, הולילנד. ארץ הקודש. הגיע הזמן שיקוים בנו מה שקראנו עכשיו בהפטרה. החירשים שמעו והעברים הביטו לראות. ואז הם יראו אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי שלום בארץ. כל זמן שאנשים כאן שמרו את התורה, שמרו את המצוות, שמרו מרחק מערבים, אז היה שלום. ולצערנו מתקיים בנו. אם בחוקותיי לא תלכו, אז תראו מה כתוב שם. אז אנחנו רואים את זה עכשיו לצערנו עין בעין. עין בעין כמה דם יהודי נוזל. ורואים הרי את הדברים כתובים. ויחפשו כל מיני הסברים כאלה וכאלה בוועדות חקירה. מה יש לך בוועדות חקירה? נחפשה דרכינו ונחקורה. ונשוב האנשים. אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. ואז אם אבוא איתו, לא, עכשיו אנחנו צריכים לקחת את לבוחרי ישיבה, חסר לנו חיילים. חסר לכם חיילים, חסר לכם שכל חסר לכם. ביידיש אומרים ששכל אין לקנות, אין מקום מוכרים שכל. אתם טיפשים. תראו את הדברים בעליל. מה חסר לכם, חיילים? אם היה לכם עוד חמש מאות אלף, אז הוא לא היה פולש בשמחת תורה? זה נורא. מה אתה מתאר? היום קיבלתי מכתב, איזה אישה, שהיא דתית לאומית, הבנים שלה התחרדו והם בשיבות, ועכשיו היא קוראה שחסר חיילים. ואולי באמת היא תשפיע עליהם, שהם ילכו עכשיו לזוף את הישובות, ילכו לצבא וככה. <coughs> מה זה חושב? אמרתי לה, תדעי לך, בזכות הבנים שלך שבישיבה, כוח ארדואן לא פלש. היום כולם מודים אם כוח ארדואן של החיזבאללה היה פולש לכאן, אני לא הייתי עומד כאן אין למדינה כוח להילחם בשתי חזיתות. אין להם. ועכשיו מצאו השבוע מנהרה שלמה עם ג'יפים, עם אופנועים, עם נשקים, עם הכל. הכל היה מוכן כמה מטר מהגבול. מנהרה ענקית, עם חדרי מנוחה, עם שירותים, הכל מה שאתם רוצים שם. עכשיו מצאו את זה, כבר נלחמים כמה חודשים וכל יום מוצאים אותם. אם הם היו פולשים אז, בשמחת תורה לא היה נשאר כאן כלום. בזכות הבנים שלך בישיבות אמרתי הם לא פלשו. יש מלחמה כי אין מספיק בחורי ישיבות, אם היה עוד לא היה מלחמה בכלל. כמו שאמר רבן יוחנן בן זכאי לאספסיאנוס. אם היה לנו עוד אחד רבי צדוק, או אחת כמו רבי צדוק אתה, אם היה לך צבא כפול, לא היית מנצח אותנו. זו הייתה אמונה שאנחנו צריכים להשריש בעצמנו. אנחנו נמצאים כאן לא בגלל הצבא, למרות הצבא. למרות הצבא. יכולנו להיות כאן בשקט, תחת גפנו ותחת תאנתו. אם בחוקותיו תלך. שלמה אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה <principalmente glacial>